איך אתה עושה עם המקלות? חלש, תראה לי איך אתה עושה חלש. לא, אבל תעשה פה, על ההייט. אתה זוכר מה אמרנו הייט? יפה, חלש. עכשיו תעשה חלש על הרייד. רייד. מה אמרנו הרייד? גם זאתי, אותו דבר. יפה, חלש, זהו. עכשיו תעשה פה על הסנר. אתה זוכר מה זה הסנר? פה. על הסנר, כן, זה. חלש, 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 חלש. יפה. עכשיו תראה לי איך, יפה, עכשיו תעשה חלש פה, ותראה לי איך אתה עושה על הפדל של הבאס. על הפדל של הבאס תראה לי. לא, זה המצילה, תראה לי איך אתה עושה פה על התוף הגדול, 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 עם הרגל. עם הרגל, כן. אני מניח שאם אני מוכר אותה דרך מהחנות... לא, לא, על הפדל. בדיוק, על הדוושה, בדיוק. כן, אתה יכול? זה כזה. אז בוא תעשה על זה, תני לי. בוא תעשה פה. שם יכולת. זה הכל שיקול שלנו. משהו כמו 800 שקל זה נראה לי סביר. וכמה יכול לקבל... תראי, אינטרנט זה דבר מאוד גדול. תראה, אני אפתח לך טיפה פה. הנה, תלחץ עם הרגל, תלחץ רק עם הרגל, רק עם הרגל, תעזוב, אתה רואה? תעזוב, תלחץ עוד פעם. סוס חיה. הנה, לך לפדל שמה, על התוף הגדול שמה, תעשה עם הרגל. לא פה, בשני. בדיוק. כן, כן, במערכת הזאת. פה, תראה. פה. תעשה על הפדל. עם הרגל, תלחץ על הפדל. כן, פה. תלחץ. יפה. עכשיו, תשים את המקלות חזרה על התוף, על הסנר. שים את המקלות חזרה על הסנר, תניח אותם פה. לא, תניח אותם על התוף. פה, תניח אותם. יפה. ותראה לאבא איך אתה עושה על הפסנתר.